שאם היית אומר, אני רוצה את זה ואין, אז אתה השם, וגם רצו את השם, היא השם השם, אתה השם שאתה רוצה לשנות. אבל אם אתה אומר, לא משנה מה תיתן לי, אני לא רוצה, אז מה אתה רוצה מציאות? כאילו, לא משנה מה ידעו לך, אתה לא רוצה. עכשיו נתחיל מהתחלה. אבל זה לא משנה גם ומי השם בזה, אתה נגיד שם פשוט השמה שהיא גרמה לך לא לרצות. בסדר, אפשר לסוף להגיד את זה עוד פעם מישהו אחר. תשיב, יש מצב לתון. אם אני אומר שאני רוצה את המציאות כפי שהיא, אין לי בעיה למציאות כפי שהיא, מה שאני רוצה, לרצות אותה. כפי שהיא. נראה לי היא רוצה להיות אלוהים זאת. בגלל, את לא אלוהים. אלוהים, מה שהוא רוצה קורה, תמיד. את לא אלוהים, את בן אדם. מה את מחפשת להיות אלוהים? אני רוצה לרצות, בסך הכל. אני בסך הכל רוצה את אלוהים, מה אתה זה? מה? לא, לא ביקשתי בקשה גדולה. בסך הכל ביקשתי שכל מה שאני רוצה שיקרה. אונליין. אבל בלי דילי גם כן. כי אם זה דילי, סליחה, למה צריך לחכות 30 שניות? איך שאני רוצה, עוד לפני שאני רוצה, תדאג שזה יקרה. נכון? למה נתפע, אני גם ירצה ואז תעשה? אני רוצה שזה יקרה תוך כדי שאני רוצה, ואם אפשר לפני עוד יותר טוב. אם אפשר שיקרה בלי לשאול אותי אפילו. תחשוב מה אני ארצה, תעשה. בדיוק, תעשה ושאני מרוצה. ברור. כן, ותוודא שאני... כאילו, תוודא גם שאני רוצה, שאני מרוצה. דיינו, את רוצה שנעשה הכל כל הזמן. עכשיו, זאת אומרת, היא רוצה להיות אלוהים בעצם. בסוף הגענו לזה. שבאמת אני רוצה שתמיד יהיה כרצוני. אני רוצה להיות המציאות, כי המציאות, כשהיא רוצה, היא עושה. ומתי היא דומה כשהיא... המציאות לא יכולה לגלגל אחריות. המציאות יכולה להגיד, אתה יודע, הארון הזה לא מסתדר לי פה. זה בזה, ואתה עכשיו שם אותו פה. לא מסתדר, ופה שים אותו שם. מה התחלה התחלנו? מה את רוצה? מה הבעיה? יש בעיה. אבל אתם רואים בשפה שלך, להיות אלוהים זה ב... הבנו שזה כאילו, אבל עוד אין לי השפה שלך. מה? אין לך בושה? מה זה רוצה את אלוהים? איזה מגלומניה זאת? כאילו מה השגעת? כאילו מה? מה נזכר איתך? זה כמו לבוא לאלוהים, אני לא רוצה להחליף אותך. מה? כאילו... מה נסגר? אלא אם אומר לך, הייתי עלתה טובה, ניתן לך להחליף אותי. ומה זה כרוך? שנבדוק אחד אלה תמיד מה את רוצה. אז תגלי שאת כבר אני. נשמע מוזר, אה? אם תביני מה את רוצה, תגלי שהכל כרצונך תמיד. עכשיו בוא נתקדם. מה את רוצה? מה אמרנו? בפשיטות, בשפה הכי פשוטה שאת יכולה להסביר, בלי הסברים מסביב. מה אני רוצה? אוקיי, יושבת על הכיסא, אוקיי, מה אני רוצה? מה אני רוצה? מה אני רוצה? התחלנו עם ה... לא, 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 מה עכשיו אין לנו? מה את רוצה? שמציאות תהיה כפי שהיא. לא. שלא, שתהיה כפי שהיא, ואני בעצם מסכים לה. יפה. עכשיו תקשיבי, רגע, רגע, תקשיבי. עכשיו, מה שקורה? עכשיו תקשיבי, עכשיו תקשיבי, עכשיו תקשיבי. שלא לי את הקונפליקט עם המציאות. הבנתי, הבנתי, עכשיו תקשיבי. יש פה כרגע מציאות. מה לסגור? אני בטוח שזה למעלה. לא. יש לנו עוד יש למעלה. איך אני אגב? אתה אמרת יש למעלה. צודק, לא, אני אצטרך להגיד. איך אתה יודע שאני צודק? בוא נתקדם עוד פעם. יש מציאות, מציאות. אם אני פוגש את אלוהים, אומר לו, תגיד לי, מה דעתך? זה מה הוא אומר? על זה מה הוא אומר? מה דעתו? מה זאת אומרת? זה מה שאני רוצה. לא יודע מה דעתי, אבל זה מה שאני רוצה. עכשיו קחי את המציאות איך שהיא עכשיו, כולל הכל. את רוצה אותה איך שהיא עכשיו? את האמת, רוצה אותה כרגע איך שהיא עכשיו? כרגע בה. לא, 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 כי את המציאות, כל מה שיש בה, פחדים, כעסים, תסכולים, קונפליקטים, חרדות, זה הכל. כרגע מה? איך שהיא עכשיו, איך שהיא עכשיו, בתאריך זה וזה ושאתה וזה. כרגע בה, אותנטי, את רוצה את זה איך שזה עכשיו? את מוכנה שישאר ככה לנצח, את אומרת, אין בעיה? איפה לחתום? תשאיר ככה לנצח, סבור. הבעיה היא לא שם. אני שאלתי אם את רוצה את זה, למה אתה שיש בעיה? את
תקשיב, יש כרגע מציאות. כרגע? אני לא רוצה. זאת הבעיה. זה מה ששאלתי. אני רק שאלתי. אני רק שאלתי, אנחנו עושים ברור. את אומרת, אני לא רוצה כרגע את מה שיש כרגע. מה את רוצה? לא יודעת. לא יודעת. אוקיי, אבל את זה את רוצה? לא רוצה. אוקיי. עכשיו, למה את לא רוצה את מה שקורה כרגע? למה? זאת שאלת המפתח, לא? כן, מציאות. תראי, את יכולה לשאול שאלת מפתח אחרת. מי מחליט איך המציאות תהיה? אבל זאת שאלת מפתח פחות טובה, שאלת מפתח טובה אם אתה יודע מה אתה רוצה. אם אתה יודע מה אתה רוצה, אז אתה אומר, טוב, בוא נבדוק אולי איך לשנות את המציאות. אבל אם אני לא יודע מה אני רוצה, אז אני צריך לעשות להבין למה אני לא רוצה את המציאות. נכון? אני לא. רגע, מה הבנת? תסביר לי, מה הבנת? אתה יכול בבקשה? לא הקשבתי. הקשבתי למה שאני רוצה להגיד, לא הקשבתי. יפה, אז בוא נסביר עוד פעם. אם היית יודעת מה את רוצה, אז זה אולי רלוונטי לשאול, איך אני גורמת לזה לקרות? אבל את לא יודעת מה את רוצה, ולכן הכי רלוונטי לשאול, זה למה אני לא רוצה את מה שקורה. מה הבנת? שבעצם, מה שהכי הכי רלוונטי לשאול, זה מה אני לא רוצה. נכון. כי אם אני לא רוצה, למה אני לא רוצה את מה שקורה כרגע? ומתי זה רלוונטי? ומתי אולי זה רלוונטי לשאול מי אחראי למה שקורה? מתי אולי זה... אני אהיה לי רצון מוגדר, שאני יודעת שאני רוצה X. נכון, כי אז את אומרת, אם אני יודע מי זה, אולי אני אפנה אליו, אולי אשנה. אבל אם אני לא יודעת מה אני רוצה בכל מקרה, אני רק יודעת שאני לא רוצה את זה. אז השאלה היא... נכון. למה אני לא רוצה את זה? נכון. אז אני... עכשיו, אם את מבינה שזאת שאלת השאלות... למה אני לא רוצה את זה? את מבינה שזאת השאלה החשובה ביותר בכל העולמות. למה אני לא רוצה את זה? הנה, זה, זה, ככה, זה. זה, איך שזה, או, ככה, איך אני ככה רוצה. למה? למה, למה, למה אני לא רוצה את זה? מה קרה? מה הבעיה שלי? עכשיו, אנחנו נעשה הפסקה, נסי לחשוב למה את לא רוצה את זה ונתקדם. אז תביני, זאת הנקודה. למה אני לא רוצה את זה? אין הרבה תוספות, זאת הבעיה היחידה. כל השאר, מה שאתה רוצה. רוצה לקחת איכך, רוצה לדעת איתן, רוצה את מה שאתה... זה בסוף לא משנה, בסוף משנה מה אני רוצה. למה אני לא רוצה את זה? מה השורש? למה אני לא רוצה את זה? למה, למה, למה? מי מחליט לי לרצות לשנות? יש משהו שאת רוצה לשנות? כרגע, כן. למה אני רוצה לשנות את זה? למה אני רוצה לשנות את זה? את מביאה את מה הדבר הזה? אנחנו כאילו מנתבים את זה לשורש. למה אני לא רוצה? שכל האנרגיה של השכל, שכל האנרגיה תהיה פנימה. למה אני רוצה את זה? זהו, לא הסיפורים, מה אני רוצה? עכשיו נסף סתם.